פרשת כי תצא מתחילה בפרשת אשת יפת תואר. אומרת הגמרא במסכת קידושין בדף כ"א עמוד ב', תנו רבונון וראית בשביה, בשעת שביה אשת, אפילו אשת איש יפת תואר, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. מוטב שיאכלו ישראל בשר תמותות שחוטות ועד יאכלו בשר תמותות נבלות. אומר רש"י, מוטב שיאכלו ישראל בשר תמותת שחוטה, בשר מסוכנת אבל ששחטו אותה. דהיינו, התורה אפשרה לקחת אשת יפת תואר עם כל התנאים שהתורה מעמידה איך לטפל בנושא, ואף על פי שהיא מאוסה, כי זה לא רוח התורה, אבל התורה אפשרה. ולמה? כי אם התורה לא הייתה מאפשרת, אז חד ושלום, אותו אחד שירד עליו היצר, היה לוקח אותה בכלל, בבחינת שחוטות מאוסות, כן, שחוטות נבלות. ואל יאכלו בשר תמותות לאחר שימותו ויהיו נבלות. זאת אומרת, מוטב שיאכלו דברים שהם מאוסים, אבל כמו בהמה שהיא מאוסה, כאשר היא מסוכנת וספק טריפה, ספק לא טריפה, ושוחטים אותה. אז אמנם היא לא טריפה, אבל היא, זה לא למהדרין, מה שנקרא היום. רבותיי, זהו, זה מה שאומרת הגמרא על אשת יפת תואר. שאשת יפת תואר זה מין פשרה כזאת. אבל נשאלת השאלה, הגמרא במסכת סוטה ממדלת עמוד א', דיברנו הרגע מהכהן המשוח הבגדים, כהן הגדול שהיה מזהיר את העם, ומה הוא היה אומר להם? הירא ורך הלבב, כן, ישוב לביתו. ירא ורך הלבב, ואומרת הגמרא, רב עקיבא אומר הירא ורך הלבב כמשמעו פחדנים הביתה. למה? כי זה מפיל מורח בציבור, בלוחמים, לא טוב. רבי יוסי הגלילי אומר, הירא ורך הלבב, זהו המתיירא מן העבירות שבידו. הירא ורך הלבב זה לא אדם שמפחד מהמלחמה, זה אדם שמפחד מהעבירות, גם זה לא טוב. אז יש רבי יוסי, יש שיטת רבי יוסי בהמשך, רבי יוסי מה אומר? הרי הוא הירא ורך הלבב, זה הוא מעמיד את זה באחד שנסע, כן? עוד מעט תבין למה אי אפשר להגיד גם וגם. עכשיו, הגמרא שואלת מה ההבדל בין רבי יוסי לרבי יוסי הגלילי, אנחנו לא ניכנס בסוגיה. אבל מה שברור שמבחינתנו ישנם כאן שתי שיטות. רב עקיבא אומר, הירא ורך הלבב זה מפחדן כפשוטו, ורבי יוסי הגלילי אומר, מן העבירות שבידו, עד כדי כך שהגמרא אומרת, אליבא דרבי יוסי הגלילי זה הסך בין תפילו לתפילו, דהיינו בין תפילין של יד לתפילין של ראש, שזה לפי מה שהגמרא אומרת כאן אפילו עבירות של דרבנן, כן, שהן לא עבירות שבמעשה אלא במחשבה, אולי שיחה, השאלה אם זה נקרא מעשה או לא, אבל איך שלא יהיה, דקדוק מופלא, אתם מבינים מי יצא למלחמה, לפי רבי יוסי הגלילי. הצדיקים הגמורים, כן? שנזהרים בכל תג ותג. מה? או שהם לא פחדו מהעבירות. יכול להיות יהודי שלא מפחד מהעבירות? אני בטוח שכל יהודי שעושה עבירה באיזשהו שלב בחיים, הוא מבין את טעותו. אז הוא חושב שהוא לא יכול לשוב, שהוא מפחד לחזור, כי זה מחייב אותו להרבה דברים, אבל בסוף הוא יבשוב בעזרת השם. רבי יוסי, רבותיי, חוץ מזה יש גמרא בעבודה זרה. הגמרא בעבודה זרה בדף כ' עמוד א', הגמרא אומרת על הפסוק ונשמרת מכל דבר רע, שזה פסוק בפרק כ' ג', פסוק י', כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. מה זה ונשמרת מכל דבר רע?
בזמן מלחמה, שלא יסתכל אדם בישנה ואפילו פנויה באשת איש ואפילו מכוערת וכולי וכולי. דהיינו והיה מחנך קדוש. זה בשעת מלחמה. אז מי הוא אותו הירא ורך הלבב מהעבירות שבידו? הרי צדיקים גמורים יצאו. ואלה שלא היו חזרו הביתה. אז עליהם יש חשש שבשעת מלחמה יגיעו למדרגה של כי יראה וראית האישה אשת יפת תואר וחשקת בה, וזה בחינה של בשר תמותות שחוטות. על יהודים כאלה מדברים? אז מה הפירוש פה? חוץ מזה כתוב בירושלמי במסכת שבת בפרק ב' הלכה ו' שבשעת מלחמה השטן מקטרג וצריך להיזהר כפל כפליים, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע, אם אינו יוצא אינו צריך לשמירה, אלא מכאן שהשטן מקטרג אלא בשעת סכנה. אז זאת השאלה, איך התורה חשבה שצדיקים כאלה שיוצאים למלחמה יגיעו למדרגה כזאת? הערה, בסדר? זאת השאלה. יש מחלוקת רש"י ורמב"ם. רש"י בתחילת הפרק אומר שהפסוק הזה מדבר במלחמת הרשות. למה? כי במלחמת מצווה יש דין שלא תחיה כל נשמה. אז איך התורה נותנת לנו אפשרות לקחת אשת יפת תואר? הרי כתוב לא תחיה כל נשמה. אלא ודאי מדובר במה? במלחמת הרשות, כן? להצלת עם ישראל, כמו שהגמרא בסוף פרק ראשון בעירובין. ככה אומר רש"י. המנחת חינוך במצווה תקוף למד ב' מפרש את שיטת הרמב״ם. שהרמב״ם חולק על רש"י. ולמה אני צריך את המנחת חינוך? כדי להסביר את הרמב״ם. כי הרמב״ם לא כותב. אבל המנחת חינוך מסיק מהרמב״ם, שכיוון שהרמב״ם לא חילק במלחמת הרשות ומלחמת המצווה, באשת יפת תואר, סימן שהרמב״ם סובר שמדברים אפילו על מלחמת מצווה. אי הרי כתיב לא תחיה כל נשמה, אומר המנחת חינוך, הרמב״ם מסבור שנכון שיש חיוב שלא תחיה, אבל כמו שביפת תואר ויתרו על כל מיני, התורה ויתרה על כל מיני עניונים, אז גם על זה לא צריך לקיים. אולי זה הורכת את הדברת עם היחד. יכול להיות, כי אותם הרגו ואותה לא. יכול להיות. הבנתם? עכשיו, הגמרא בסוטה בדף מ"ד עמוד ב', הגמרא אומרת מה ההבדל בין מלחמת מצווה למלחמת הרשות? שכל אלה שהכהן הגדול היה אומר לחזור מאורחי המלחמה, הירך ורך הלבב, מי שהרס אישה וכולי, נשא אישה, בנה בית, זה רק במלחמת הרשות. אבל במלחמת מצווה, אומרת הגמרא, כל יוצאים אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. והרמב״ם פוסק ככה להלכה בפרק, בהלכות מלכים, פרק ז' הלכה ד', באמת דברים אמורים שמחזירים אנשים אלו מאורחי המלחמה במלחמת הרשות, אבל במלחמת מצווה הכל יוצאים אפילו חתן מחדרו וחלה מקופתה. זאת אומרת שלפי הרמב״ם שמדובר גם על מלחמת מצווה, במלחמת מצווה אין שאלה איך התורה חשבה שהלוחמים יגיעו למצב שירצו אשת יפת תואר, הרי מדובר על צדיקים גמורים. אז במלחמת המצווה אין קושייה, למה? כי כולם יצאו, כולם, לא, לא, זה, לא היה רבר החלבב מסורים, מעבירות שבידו, כולם יצאו. אז ממילא קשה עליבא דמי, עליבא דרש"י שאומר שמדבר על מלחמת הרשות, ועליבא דהרמב״ם לא במלחמת מצווה, אלא במלחמת רשות, נכון? הרי הרמב״ם אומר שמדבר על מה?
המלחמת מצווה וגם המלחמת רשות. נכון? אז יוצא ככה. לפי, אם מדובר במלחמת מצווה, זה לא קשה, כי כולם יצאו. אם מדובר במלחמת רשות, קשה גם על רש"י וגם על הרמב"ם. אז על הרמב"ם לא קשה. למה? כי הרמב"ם בכלל לא פוסק כמו רבי יוסי הגלילי. הרמב"ם מלכות מלכים, פרק ז' הלכה ז', סליחה, פרק ז' הלכה ט"ו, הרמב"ם פוסק כמו רבי עקיבא, שהרי הירא ורך הלבב כמשמעו. זאת אומרת שלפי הרמב"ם, גם במלחמת הרשות וגם במלחמת המצווה, כולם היו יוצאים. חוץ ממי? מהפחדנים. זה עוד עניין. זה עוד עניין. מי שנשא אישה וזה, כן נכון. אבל זה לא קשור לעבירות. הבנתם? אז לפי הרמב"ם לא קשה בכלל. אבל לפי רש"י קשה. כי לפי רש"י על מה מדובר פה? על מלחמת הרשות. מלחמת הרשות יצאו רק הצדיקים. אז איך זה מסתדר? רבותיי, ראינו סעיף א' את השאלה, כן? ראינו סעיף ב' מחלוקת רש"י ורמב"ם, שקשה רק על מה? על רש"י במלחמת הרשות. ואז קשה איך הגמרא, התורה, חוששת לצדיקים האלה שיפלו. אז הכי פשוט לומר שאין אחד אמה. ויצר הרע אין אפוטרופוס. כל אחד יכול ליפול וכל אחד צריך להישמר ולעלות מעלה מעלה. ורבי יוחנן, כן? הגמרא מספרת כבן 80 שנה, לא רבי יוחנן שאנחנו מכירים. יצר הרע. כן, נכון. יצר הרע. בסדר? זה הכי פשוט. אבל היותר מובנה, אם נראה את הרמב״ם. אם נראה את הרמב״ם, אנחנו מתקרבים לימים הנוראים, והגמרא ביומה, במסכת יומה, בדף י"ח עמוד ב' במשנה, הגמרא מספרת שהיו מוסרים את אותו מועמד להיות כהן גדול ביום הכיפורים, מסרו זקני בית דין לזקני כהונה, והעלו אותו לבית תפטינוס והשביעו אותו. מה השביעו אותו? משביעים לנו עליך במי ששיכן שמו בבית הזה שלא תשנה דבר מכל מה שאמרנו לך. ומה, למה השביעו אותו? כי חששו שמה הוא יעשה כמו מה? כמו מעשה הצדוקים. שהגמרא ביומה בדף נ"ג עמוד א', הגמרא מסבירה מה ההבדל בין הצדוקים לחכומים. שלפי אומרת הגמרא, תנו רבנו מנתן את הקטורת על האש לפני השם שלא יתקן בחוץ ויכניס. להוציא מליבן של צדוקים שאומרים יתקן מבחוץ ויכניס. מה הם דרשו? כי בענן הראה אל הכפורת. אז הם נתנו בחוץ וכבר היה מלא עשן ונכנסו פנימה, אבל חכמים הם דרשו לפני השם. לפני השם הכוונה היא כשהוא בפנים. כי בענן הראה לכפורת מלמד שיתקן בבחוץ ויכניס, אמרו להם חכומים, ולא כבר נאמר ונתן את הקטורת על האש לפני השם, דהיינו כשהוא בהיכל. אם כן, מה אתה אומר לומר כי בענן הראה לכפורת? מלמד שנותן מעלה עשן, זה הכל, אבל לא שעשה את זה, כי צריך לפני השם. אז זאת אומרת, השביעו אותו שלא יעשה כמו הצדוקים ויעשה כמו שלים שחזל. רבותיי, בואו נחשוב שנייה פשוט. נניח שהוא צדוקי. ומה הוא נשבע? שהוא יעשה כמו שלימדו אותו. אז הוא יעשה כמו שלימדו אותו. אלא מי לימד אותו? הצדוקים. אז מה מועיל כל השבועה הזאת? אז נכון שאפשר לדייק במשנה, שלא כתוב כמו שלימדוך רבותיך, אלא מה כתוב שמה? כמכל מה שאמרנו לך. מה שאמרנו לך, מזה אתה צריך, ועל זה הוא צריך להישבע. אבל עדיין, אולי יעבור אל השבועה, אם הוא נשבע, אם הוא הולך לעשות מעשה הצדוקים, כן? אז על שבועה הוא יעשה, כן? על שבועה הוא לא יעבור. צריך לחשוב על המהלך הזה פה, כן? אבל זה דורש הבנה, ולא לא ניכנס לזה ביתר סוף. אז אני אגיד לכם, הסוד נמצא בהלכות עבודת יום הכיפורים, בפרק א' הלכה ז'. כתוב ככה, בימי בית שני צץ המינות בישראל. צץ המינות, מין זה אפיקורוס, כן? מינות.
ויצאו הצדוקים מהרה יובדו שאינן מאמינים בתורה שבעל פה. והיו אומרים שכתורת של יום הכיפורים מנחין אותה על היש והיכל וכו'. ואז הוא נכנס לקודש הקודשים עם זה, והחזל אמרו בדיוק הפוך, שצריך לפני השם בקודש הקודשים. והגמרא, הרמב"ם מביא פה את הדרשות, איך הם דרשו ואיך חזל דורשים, ולפי שהיו חוששים בבית שני, שמא כהן גדול זה נוטה לצד מינות. היו משביעים אותו ערב יום הכיפורים, ואומרים לו שלוחי כהן אישי כהן גדול, שלוחנו וכו' וכו'. נוטה לצד מינות. הכהן הגדול הזה, המועמד, הוא לא היה מין. הוא לא היה צדוקי. אבל מה הייתה האווירה? זה מה שאומר הרמב״ם. מה הייתה האווירה? בימי בת שני צץ, צץ המינות. האווירה הייתה אווירה של מינות. והיה חשש שמה הוא, יש לו איזה מבט. הוא קצת פוזל לכיוון. הפזילה הזאת היא, הוא עדיין, הוא לא צדוקי, חס ושלום. אם הוא היה צדוקי והיה חשש דבר כזה, הם לא היו נותנים לו לגשת. הם היו ברורים, היה ברור להם שהוא צדיק יסוד עולם. בוודאי שהוא יעשה את עבודת יום הכיפורים כפי שחזל דרשו אותו. אבל היה חשש שכיוון שהאווירה הכללית היא, אז אולי יש לו איזה מחשבות כאלה. מפעם לפעם, אתם יודעים. ומה חששו? שביום הכיפורים, בקודש הקודשים, אתם מבינים מה המעמד? בעבודת השם, שלוחו של כל ישראל, דווקא במעמד הזה, מה יצוץ בו? את אותו נקודה של הבזילה הזאת, כן? שכשהוא נמצא פה ושם, וחז ושלום, הוא רואה דברים לא טובים, או שחושב? הייתי אומר ביום הכיפורים, במקום הקדוש ביותר, בעבודת כהן הגדול, דווקא עכשיו זה יצוץ? כן. כן? לא בהכרח, לא חושב תמיד חכם, כי כלומר... לא אמרתי תמיד חכם. לא, זה לא קשור ל... צדיק, לא. לשופטים, מה שלמדנו. מה? לא יודע, אבל יש פה, זה עוד עניין, אבל זה לא אומר שהם היו ראשונים, שתי דברים. לא, לא, זה בדיוק מה שכתוב כאן. שהם לא היו מה שחושבים שהם היו בגלל שקנו בכסף. אבל היה אווירה של מינות. ואיפה היה חשש שזה יצוץ? בקודש הקודשים, ביום הכיפורים, בעבודת כהן גדול, שליח של כל ישראל. אתם מבינים על מה מדובר? ולמה? כמו שהגמרא אומרת במסכת סוכה בדף נ"ב עמוד א', ואת הצפוני ארחיק מעליכם, זה יצר הרע שצפון ועומד בליבו של אדם. וחז ושלום, ביום הכיפורים, בקודש הקודשים, אותו יצר הרע שצפון בליבו של אדם, יכול פתאום לצוץ. אנחנו כבר מתקרבים לימים הנוראים. מתקרבים לימים הנוראים, חודש אלול. בזמנו בישיבות היו אומרים שכשמברכים חודש אלול והחזן מכריז שחודש אלול יהיה ביום, אז כבר זוחלים ורועדים מיום בואך. יהי רצון שנזכה בעזרת השם להתעלות יחד בעבודת השם, ביראת השם, בלימוד תורה, באהבת הבריות, במידות, במוסר, בשלמות של האדם שצריך להגיע אל השלמות הזאת, שנעבוד על זה יום יום, רגע רגע, ולא נפסיק אפילו לרגע. כי כל מציאות של חוסר עלייה היא יכולה להיות מציאות של ירידה. כי האי עלייה, האי עצמה, יכולה חס ושלום להיחשב לירידה. שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.